בבקשה, תמור, ראיתי דבר נפלא היום באור החיים הקדוש. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יתאמה בעמיו. אז יש את המצווה שכהן צריך להיזהר לא להתאמות למתים. אומר האור החיים הקדוש, א', צריך להבין, למה כתוב אמור אל הכהנים בני אהרון? אמור, למה לא כתוב? דבר אל בני אהרון הכהנים. דבר שני, למה הוא אמר אמור אל הכהנים בני אהרון? הוא, קודם כל, הוא הקדים את התואר למתואר. הוא אמר הכהנים בני אהרון. בפרשת ויקרא, הרבה פעמים זה מופיע, וזרקו בני אהרון הכהנים, וזרקו בני אהרון הכהנים, וזרקו בני אהרון הכהנים את הדם. למה כאן כתוב אמור אל הכהנים בני אהרון? הקדים את הכהנים, קודם התואר, כהנים, אחר כך בני אהרון. אז אומר האור החיים הקדוש, וזה דבר גדול, לפי דרכו, אומר, כתוב במדרש בתנחומה, שאמר הקדוש ברוך הוא, תגיד להם לכהנים, זה לא כבוד שהכהנים ילכו להתאמות למתים. למה? הוא אומר, משל למה הדבר דומה? אומר, משל לאיזה טבח שצריך לעשות למלך את כל המרקחות ואת כל התבלינים שלו, כל הבישולים. ואז המלך אומר לו לטבח, זה לא כבוד בשבילך שאתה תלך ואתה תסתובב בבית הקברות ואתה תראה פני המתים. אתה צריך לבוא לראות פני המלך. פה אתה, מי שרואה פני המלך הולך להסתובב לבין המתים. זה לא מקצוע שלך. יש מקצוע של חברה קדישה ויש מקצוע של טבח, אבל זה לא כבוד. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד גם לכהנים, אתם רואה פני המלך. אתם נמצאים פה בבית המקדש, אתם באים להעלות את הקורבנות של עם ישראל, זה לרצון לפני השם, אז זה לא כבוד בשבילכם שאתם תראו פני המת. זה המדרש אומר. אומר האור החיים הקדוש, כאן הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך אמור אל הכהנים. אמור זה מלשון והשם מהם מרחה היום, מלשון התאמרו כל פועל להבן, זה לשון שבח. תשבח את בני אהרון הכהנים, תרומם אותם, תחשיב אותם. לכן כתוב אמור אל הכהנים בני אהרון. קודם כל תגיד להם, אתה כהן, והוא כהן לאל העליון. אתה יודע מה זה כהן? אחר כך תגיד לו את כל הרשימה שאתה הולך להגיד לו, לנפש לא יתאמה בעמיו, כי אם נשארו, ככה אל תעשה, לא יקרחו, אל תיקחו את האישה הזאת. לפני שאתה בא להגיד לו את הרשימה, מה לא לעשות, תסביר לו למה לא לעשות. אל תחשוב שאתה איזה אחד, עבד נרצע, יש לך עכשיו רשימת מטלות, 613 דברים שאתה צריך להיזהר מהם. הפוך, בגלל שבנים אתם להשם אלוהיכם, בגלל שאתם כל כך מרוממים, בגלל שאתם כל כך חשובים, אז יש לכם כל מיני דברים, יש סייגים. בן אדם שהוא פושט, זבלן, אז מה אכפת לי אם נשפך עליו קצת? יש את קצת יין, נשפך עליו על החוצה. מה אכפת לי איך הוא אוכל? שיוכל, עם מזלג, בלי מזלג. גם ככה הוא הולך לגוע אחר כך בפחי השפה. אבל בן מלך, בן אדם מכובד שהוא הולך ועובד אחר כך, אדוני, זה לא מכובד, אתה לא... תכבד את עצמך. וזה, קודם כל, אמור, אחר כך תגיד להם, אמור, תשבח, אחר כך תגיד להם את הדברים האלו. אני חשבתי לעצמי, לפי דברי האור החיים הקדוש האלו, כל אדם ואדם באשר הוא יכול לקחת לעצמו את הדבר הזה, וזה כלי גדול, כמשהו, כלי נשק גדול להילחם עם היצר רע. היצר רע משגע את הבן אדם הרבה פעמים. אבל אם האדם יודע, אם האדם משבח את עצמו, וזה גאווה שמותרת, ויגבל בו בדרכי השם, והאדם ידע כי בצלם אלוקים עשה את האדם, אתה אדם חשוב. איך אדם חשוב יכול להתלכלך עם שטויות כאלו, עם עבירות כאלו, עם... זה לא דברים שהם מתאימים. איך אומר הבעל שם טוב, מוסר השם בני אל תמאס. הוא אומר, מוסר השם, מה המוסר? בני, אתה הבן שלי, אל תעשה שטויות, אל תמאס, אל תגע בלכלוכים כאלו, זה לא מתאים. בן של מלך לא יכול לגוע בלכלוכים. שמעתי פעם את הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, אמר, הביא את הזוהר הקדוש, ראיתי את זה אחר כך בזוהר, אבל שמעתי את זה ממנו. שהוא אמר, דרכיו ראיתי והרפאהו, ככה אנחנו קוראים בהפטרה ביום הכיפורים. הפסוק בישעיה אומר, דרכיו ראיתי והרפאהו, והנחהו, והשלם ניחומים לו ולאבליו. אז הוא אומר, הזוהר, מה זה והשלם ניחומים לו ולאבליו? טוב, בן אדם שחוזר בתשובה, דרכיו ראיתי והרפאהו, אני ארפא אותו. מה זה והשלם ניחומים לו ולאבליו? יש למה ניחומים לו, אני מבין, בסדר, אבל לאבליו מי? הוא אומר, אדם שעושה מצווה, זה מלשון צוותא. אנחנו מצוות, אנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו בצוותא, אשר קידשנו במצוותיו. הקדוש ברוך הוא כביכול
מתחברים לאור אין סוף, מתחברים לקדוש ברוך הוא על ידי המצוות. אבל כשאדם עושה עבירה, אז נדבק לו כזה ריח, שפח אשפה זה עוד קטן לעומת הריח הנורא שנודף ממנו כשהוא עושה עבירה. הוא אומר, כי מלאכיו יצווה לך, יש מלאכים שהם מלווים תמיד את האדם. הם רגילים לריח של גן עדן, הם לא יכולים להיות בן אדם שיש לו ריח של אשפה. ברגע שהוא עשה איזה שטות, עשה איזה בר מינן, לא יודע, איזה משהו שאסור, לא יכולים לעמוד לידו, איף, איזה ריח. צריכים לברוח ממנו. צריכים לברוח ממנו. אז הוא אומר, אבל כשאדם חוזר בתשובה, אז מילא נדבק לו הריח הטוב, הריח הרע הולך ממנו, נדבק לו ריח טוב. אז אומר, דרך אב ראיתי והרפאהו, ראיתי שהוא עזר את הדרך הרעה, עזר לדרך הטובה והשלם ניחומים, לא ולאבליו, גם לאבלים שהיו עליו, אלו המלאכים שהתאבלו, שהם לא יכולים לעמוד לידו, גם להם אני אשלם ניחומים. זה אדם שיודע, כתוב שהווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. אז אמר אחד הצדיקים, מה זה בסבר פנים יפות? אומר, מה זה בסבר פנים יפות? תגיד, הווה מקבל את האדם בפנים יפות. מה זה את כל האדם בסבר פנים יפות? אז הוא אמר, בנים אתם להשם אלוהיכם. תדע לך, אתה בן של מלך, בצלם אלוקים עשה את האדם. חיבה יתרה נודעת להם, לעם ישראל. אנחנו חביבים, יש לנו חביבות מיוחדת מאוד. אז הוא אומר, כשאתה תדע, יעמוד לידך איזה יהודי, ואתה תסתכל בסבר, אתה תפעיל קצת את הסברה שלך, שתסתכל על כל האדם, אתה יודע איזה נשמה מיוחדת יש לאדם הזה, נשמתו החצובה מתחת כיסא הכבוד, זה לא איזה פועל ערבי מעזה מהשטחים שבא לפה, זה בן של מלך מלכי המלכים. כשאתה תסתכל בסבר, כשאתה תסבור בסברה שלך את הדבר הזה, אז ממילא אתה תקבל אותו בפנים יפות. במרכז זה הפירוש שהוא מסביר. זה לענייננו שהאדם צריך להעמיד תמיד בקור המיוחד, יש דברים שהם לא מתאימים, לא מתאימים לבן של מלך לעשות כאלה דברים. תראו כמה זה דברים שרק יהודי יכול לחשוב על דברים כאלו. ראיתי היום איזה משהו שמאוד מאוד התרגשתי מהדבר הזה. היה האדמור מבלוזוב, יהודי צדיק, רב ישראל שפירה, הוא היה גאון וצדיק שניצל מהשואה, והזמינו אותו לדבר בסיום שס של מסגרת הדף היומי, שעשו את זה לעילוי נשמת נפטרי וקדשי השואה. אז הוא היה גם בתור ניצול שואה, בתור אדמור, הוא בא לדבר. אז כשהוא דיבר, אז הוא אמר, כמה חשוב זה שמתאספים יהודים ולומדים תורה ולומדים שס לעילוי נשמת הנשמות הטהורות האלו. אז הוא אמר שהוא היה במחנות ההשמדה, והוא אומר, מעולם לא שמעתי יהודי שהיה מערער אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, בגי צל מוות, בתופת הנוראה והאיומה, ומי שקורא את הסיפורים האלו זה נורא והיום. אומר, ולא שמעתי מישהו שמערער אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אומר, אתה יודע מה היה הדאגה, מה הייתה הדאגה של האנשים? אנשים שהולכים רגע לפני תאי הגזים, מי אומר עליהם קדיש? מי אומר עליהם פרק משנה? אומר, זו הייתה הדאגה שלהם. ואז הוא הוציא איזה מכתב של כמה שורות, אני אקרא לכם את הלשון של המכתב, תראו מה זה יהודי, איך יהודי יכול להתרומם עם הנשמה החצובה מתחת כיסא הכבוד ששוכנת בקרבו. ואז נראה מה זה, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם. זה לא סתם פתגמים, זה אמת שמי שרוצה יכול להגיע לפסגות על. אז הוא אומר, הביא מכתב, המכתב ביידיש, אבל יש פה את התרגום שלו. רבי ישראל שפירה שליטה היקר, זה עתה הוציאו הגרמנים 800 יהודים מבית החרושת כדי להורגנו. הם אינם יודעים עדיין אם יחסלונו בעזרת כלי יריה או שמא ישרפונו. אני מבקש ממך, רבי אהוב, אם וכאשר תזכה להינצל ולעלות לארץ ישראל, עשה כל אשר לאל ידך כדי ששמותינו לא יישכחו. אנא כתוב אות בספר תורה להנצחת שמי ושם רעייתי. אני מצרף למכתבי 50 דולר. אני ממהר מאוד, כי הגרמנים נוגסים בנו להפשיט את בגדנו לפני שירצחונו. הדורש בשלומך ומתפלל עבורך לאריכות ימים ושנים, עבדו, וכתב את השם שלו, אריה בן לאה. הוא אומר, זה בקשה האחרונה של יהודי, כמה דקות לפני שאומרים להם לפשוט את הבגדים, להיכנס לתאי הגזים. מה מעניין אותו? תכתוב עוד בספר תורה שיהיה לו כתוב זאת זיכרון בספר, שיהיה לו משהו. איך אפשר להגיע למדרגות כאלו? איך בן אדם לא מאבד את שיעות הדעת שלו? זה כשיש נשמה חצובה מתחת כיסא הכבוד, שהאדם מפעיל את הנשמה שלו ויודע, אני בנו של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם. אז זה גובר, זה גובר על הכל. וזה גובר, ואני רוצה לסיים גם במה שאומר הכתב סופר על הפרשה שלנו. כתוב,
בהמשך הפרשה, וכי תזבחנו זבח תודה להשם לרצונכם תזבחנו. אז הוא אומר, מה זה וכי תזבחנו זבח תודה לרצונכם? מה זה לרצונכם תזבחנו? אז הוא אומר, כתוב בתהילים, זובח תודה יכבדנני. כתוב שמה שתי נונים, יכבדנני. ושם דרך עלינו בישע האלוהים. למה לא כתוב זובח תודה יכבדני? למה לא? אומר המדרש, כבוד אחר כבוד. מה כבוד אחר כבוד? אומר הכתב סופר, יהודי וכל החיים ידעו חסלה. היה חולה, נרפא, צריך להגיד הגומל, צריך להביא קורבן תודה. יורדי הים, חבוש בבית האסורים, צריך להגיד תודה. על מה אתה אומר תודה? תודה, שהשם הציל אותי, שאני עכשיו יצאתי מבית האסורים, שאני אהיה חופשי עכשיו. אומר המדרש, כבוד אחר כבוד, תן כבוד לקדוש ברוך הוא, גם על מה שנראה לך צרה, גם על זה תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, וכי תזבחו זבח תודה, לרצונכם תזבחו. גם את הרצון הראשון, מה שחשבתי שזה לרעתך, גם על זה תזבח זבח תודה. ובאמת, אם אדם לא חווה פעם איזה צער, אם הוא לא זה, תמיד הוא מרגיש שהכל בסדר, אז אין לו, הוא לא מרגיש שהוא צריך להגיד תודה. הוא אצלו, הכל מובן מאליו, שהכל בסדר, שהמשכורת בזמן, שהבריאות, שהכל טוב, אף פעם לא כואב הראש, אף פעם אין לו כאבי שיניים, הכל אף פעם, תמיד זה טוב. אומר, להפך, לפעמים, לפעמים מה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם קצת סוכריות, זורק עליו מלמעלה, והוא פרגיש פה קושי, ופה קושי, ופה קושי, אחר כך אין האור ניכר אלא מתוך החושך. באמת, אין רע, זה מה שדיברנו השבוע, מה שבעל התניה אומר. בעל התניה אומר, ראשית הכל בעבודת השם, זה הלשון שלו. ראשית הדרך בעבודת השם, בעבודת השם יתברך, זה שיקבע בליבו וידע שאין רע, זה לא רע יורד מלמעלה. בן אדם צריך לאחד את השורות ולדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לו זה רק לטובתו. אנחנו מתפללים שנראה את הטוב בעיני בשר, כמו שרבי נשחי אומר על רבי עקיבא, שרבי עקיבא הלך בדרך, וכולם יודעים את הסיפור שהוא הלך ולא נתנו לו אנשי העיר לישון אצלהם, אז הוא היה צריך להישאר במדבר. בא אריה, טרף לו את החמור, בא חתול, טרף לו את התרנגול, בא רוח חיבטה את הנר, ורבי עקיבא נשאר ככה בלילה שומם ביער, אין אומר ואין דברים, שום דבר. ולמאוחר יותר באו שודדים על העיר, אמר רבי עקיבא, אתם רואים? אמרתי לכם, כל מה דעביד רחמנה לטב עביד, כל מה שהשם עושה, עושה לטוב. אומר רבי נשחי, רגע, אז הקדוש ברוך הוא כבר עשה נס לרבי עקיבא? ודאי, כי הוא סגר לו שם את השיברים שאף אחד לא ירצה לקבל אותו בעיר. אם הם היו מקבלים אותו, אז הוא היה נמצא שם בעיר עם השודדים. דבר שני, אם האריה לא היה טורף את החמור, החמור היה נוער. אם הרוח לא הייתה מחבה את הנר, אז השודדים היו רואים אותו. אז נס כבר עשית. אז למה אתה צריך לעשות את הנס ככה? לגרד את האוזן שמאל ביד ימין. תעשה נס שהשודדים תחו עיניהם מראות, לא יראו את רבי עקיבא, וזהו. למה צריך לעשות נס בצורה הפוכה? אומר רבי נשחי, רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא ידע את האמונה של רבי עקיבא, והקדוש ברוך הוא הביא את זה דווקא בצורה כזאת, כדי שתדע שמה שנראה לבן אדם רע, זה תכלית הטוב. תודה לקדוש ברוך הוא, עוד לפני שאתה מבין למה האריה טרף את החמור, תודה, תקפוץ, תרקוד, ריבונו של עולם, תודה שהאריה טרף את החמור. מה, אבל עכשיו אין לי איך ללכת, אני תקוע פה באמצע היער, אין לי מה לעשות. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. איך אומרים הצדיקים? בת קוף כבת קף. שבן אדם צריך להגיד מזמור לתודה, שזה מזמור קוף בתהילים, כמו מזמור קף שזה יענך השם ביום צרה. תגיד את זה ואת זה באותה שמחה, באותו דבקות, כי דעו כי השם הוא אלוהים. תדע לך שגם מה שאתה חושב, אנחנו אומרים שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יש השם, אז זה שם הוויה ברוך הוא, זה מידת הרחמים. אלוקנו, זה מידת הדין. תדע לך, מידת הדין ומידת הרחמים, השם אחד. זה הכל הוויה, זה הכל שם, י' כו' כ', זה הכל מידת רחמים. כשאנחנו לא רואים תמיד, פעמים זה נדמה לנו קצת כואב, הסתירה שקיבלנו, אז אנחנו מתחילים להתבחין. אבל אדם, החתם סופר אומר, שהודעה שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, אני לא זוכר בדיוק את לשונו, כמה תפילות זה שווה, אבל אולי, הוא אומר שהודעה שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מודה לך על מה שעשית לי. הודעה אמיתית, כנה, שהוא מבפנים, הוא אומר זה שווה פי כמה וכמה מתפילות שהוא התפלל, אפילו שזה תפילה מעומק הלב. כי כשאתה מודה כביכול, אתה משלים, ריבונו של העולם, אני בידך כחומר ביד היוצר. אז אין שליטה לכוחות, לבעלי הדין, אין להם שליטה עליו. למה אתה מביא? למה באים ייסורים לבן אדם בשביל להכניע אותו? הוא קנוע ועומד. הוא הוריד את המשמעת. מה אתה עוד צריך להפעיל? כוח? אין מה להפעיל כוח. זהו, עזבו אותו.
כביכול, ככה הקדוש ברוך הוא אומר. בשביל זה, הודעה שהאדם מודה לקדוש ברוך הוא, כמה זה חשוב. יש לנו 100 פעמים ביום דרישות שלום שאנחנו מוסרים דשים לקדוש ברוך הוא. 100 ברכות שאדם מברך. כמה האדם יכול לחזק את עצמו. וכשהוא אומר ברוך אתה השם, שבאמת הברכה תהיה כמו שצריך, ברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. ככה וככה, שהכל מיהו בדברו, ברכת המזון לברך, ברכת המזון דאורייתא, כמו שכבר דיברנו כמה פעמים בשם ספר החינוך, מובטח אני מרבותיי, יש לי קבלה, הבטחה מרבותיי, שכל מי שמברך ברכת המזון בכוונה, לא יחסרו מזונותיו לעולם, אומר בעל החינוך, לפני קרוב ל-800 שנה, קבלה מרבותיי, ככה הוא אומר, קבלה מרבותיי, מובטח אני מרבותיי, שכל מי שמברך ברכת המזון בכוונה, לא יחסרו מזונותיו לעולם. כמה אדם תורח ויגע. הגמרא אומרת שכשהאדם הראשון קיבל את הכללה שבזעת הפך תאכל לחם, הגמרא בסוף פסחים אומרת בכה, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני והחמורי נאכל באבוס אחד? מה אתה אומר לי בזעת הפך? מה אני אוכל פה? אבוס? היה אוכל לחם, יין המשומר ובשר צלי היו צלים לו המלאכי השרת. קיבל כללה כזאת בזעת הפך תאכל לחם. כמה אנשים עובדים קשה על הפרנסה, מרגישים עובדים ורוח אחר יסיים. הכל הולך. קבלה מרבותיי, אומר החינוך, ברכת המזון בכוונה, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ככה אתה מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. יש לנו מצווה ונקדשתי בתוך בני ישראל. הנה, זה המצווה. לאדם, לא ללכת גבוה גבוה, לא לחפש את זה רחוק. פה אני עם ארבע עמוד שלי, מה אני יכול לעשות? יש לזה השפעה, זה בדוק ומנוסה. שבן אדם יושב ובאמת מברך ברכת המזון בכוונה, אני אומר לכם אישית, אני רואה את זה בבית. אני מברך ברכת המזון בכוונה, אני לא מדבר עם הילדים כלום. הם לבד, פתאום אני רואה אותו לוקח ברכון, מברך, מילה מילה. בלי שאמרתי לו, איך? הוא רואה את האבא. מה שהאבא עושה, אתה תברך בכוונה, הוא יעתיק אותך, בלי שתז. ואתה מברך באמת, ילדים מספיק חכמים לדעת אם אתה חפף ככה, או שאתה עושה משחקים, או שזה אמיתי. וזה האמת, מה שאנחנו מקדשים ומברכים את שמו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו. שפע של ברכה וישועה, זה מה שאנחנו מברכים, ברכה, וגם מלשון הברכה, אנחנו מברכים, וזה אור חוזר, הקדוש ברוך הוא משפיע על הבן אדם, כמו חייל, בן אדם שמברך, אז הוא חייל של הקדוש ברוך הוא, חייל נאמן, צריכים לתמלג אותו, נכון? נתמלג, שפרים אותו, זה, אנחנו חיילים נאמנים של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוהיכם, אנחנו נקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, על ידי התורה, על ידי המצוות והמעשים טובים, הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו, על כל אחד ואחד מעם ישראל, שפע של ברכה וישועה. כמו שדיברנו, שנייה רגע. אבל היה רחמים ואלוקים דין, נכון? כן. כמה זה? 112. נו. נכון? לא עשיתי חשבון. 26 ועוד 86, מה היה? נכון, כן. מבע, כמה זה מבע? מבע, מ-12. 112. אביע הרננות, ועד מפעליו. וואו, איזה נפלא, איזה נפלא, תמזוג לו. בעזרת השם, כמו שדיברנו אתמול, אז אנחנו רוצים, ברוך לא היה אתמול, הוא לא שמע, אבל בעזרת השם רוצים שעוד שבוע, אור ליום שישי, להשמור את הבוקר, נצא, מי שמעוניין, לקברות צדיקים. מירון, בעזרת השם, מירון, ראשי תיבות, מלך, רופא, עם הראש הזה אנחנו משתמשים פעמיים, רחמן ונאמן. ואם אתה משתמש גם עם היוד, אז היוד כבב כהשם, מלך, רופא, רחמן ונאמן. אז בעזרת השם נעשה אולי תפילת שחרית בנצח חמה במירון. תפילה מיוחדת על הפרנסה, זה מקום מיוחד מאוד שמקובל בקבר רבי יהודה בר אלעאי, ובצפת, 10 דקות נסיעה משם, שם עושים 7 עקפות, בקבר רבי יהודה בר אלעאי אומרים מזמור לדוד אבו להשם בנהלים, ותפילה מיוחדת לרפואת החולים, בקבר רבי מתיה בן חרש, בעזרת השם עם אמירת 36 פרקי תהילים, כמו שיסד התיקון מיוחד שתיקן מרן החידה לרפות חולים, עם יג מידות ושופרות, בעזרת השם מי שיש לו שופר יביא, והשם יקבל את התפילות שלנו ברחמים וברצון. ערב מתן תורה, כתוב שכשעם ישראל הגיעו למתן תורה, מי שהיה צולע נרפא. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא מחפש חיילים צולעים ולא עברים ולא סומים ולא פסחים. כל מי שיתקרב למעמד הר סיני הבריא, זהו, כולם בריאים. אז בעזרת השם אנחנו נעשה את הסדר הזה לפני מעמד הר סיני, כשכולם הגיעו לפני הר סיני, כולם אהובים, כולם ברורים, זהו, כולם שלמים ברוח וגשם, בעזרת השם.
אז אנחנו עוד לא יודעים כמה ומי ומה, למי זה יתאים, אבל מאוד חשוב שנהיה מניין, כי כל בי העשרה שכינתה שריה, שזה העשרה, שכינה שורה, זה מעמד אחר של תפילה, שמקבל את התפילות ברצון. יש מישהו שרוצה כבר? עכשיו, טוב, אנחנו עוד, יש עוד שבוע להתארגן. יש. נהיה מניין. לעזרת השם, אנחנו. לעזרת השם, אנחנו. לעזרת השם.